שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון על הבטמוביל, אוקיי, לסרטון על הבטמוביל שהגיע היום בשמיני למרץ, בעצם לרוקט ליג. על הכפיר, אתה מתרגש? כן. או, אוקיי, הזירה האהובה עליי, ויאללה כפיר. אתה יוצא, אני נשאר. אתה נשאר לשמור על השעה. באמת, חבל, עשיתי זה כזה עקום. אוי לי, גג, הקדים אותי. לא, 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 שי. קבם! לך זדיין. טוב. אנחנו שנינו רבים על הכדור, זה לא... זה לא אסטרטגיה, זה לא טוב. אנחנו שנינו רבים על הכדור. או, איך הגעתי לזה? תגיע לסנטר, אני אנסה להמשיך. כפיר, כפיר, כפיר! לא, אני לא צריך, יש. הוא זה לך. אם מישהו מבקיע את זה, זה... לקחת לי את הבוזתי, איזה סבב. בן זבן. כלב בן כלב. כלב בן זבן. זה לא היה רעיון טוב! זה היה רעיון טוב. נייס. מה עשיתי פה? דב לכיוון השאר שלהם. כפיר! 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 אוי אוי אוי. אתה יכול להכין? זה לא אני, זה המכונית. בטח שזה המכונית. זה לא ששיחקנו איזה 12 משחקים. למה חבטת בזה? הכנתי להם כדור. אני אחד שיודע להיות יריב ראוי. אתה נותן צ'אנס לכולם. כן, נכון. אתה לא רוצה שזה יהיה יותר מדי קל. נכון. אני בחור שאוהב לאתגר אותך. איפה היה השני? השני אוהב גם לאתגר אותנו, אתה מבין. הנה, הוא גבר. בגלל זה אנחנו רואים שהם אחרונות, אותו דבר. אני מבין את ההיגיון שלך. שייר זה באמצע? ולא באמצע. אני באמצע. תכניס! שובה לא נראה. אני לא מאמין! כוזרק, כפיר! לא נגעתי בזה בחבר, נו. זה חוזר? שיוס! לו! הוא כבר פספס את זה. יש! יואי! חשבתי שהוא יחתום לי את זה. הלאה, הלאה, הלאה! אמץ, יש פייקס! עמק. כפיר, מה יש לך? עזבנו את המוניות ומאז? כן, אני... חוץ מבלייב של גל, לא... כפיר, אתה מוזמן להכניס. טוב. אולי נעשה אחרי זה פי מוניות. כשגל יחזור. אל תגנוב! יואו! וואי, היית כזה קרוב לגנוב לי את זה, זה הבל. יואו! אני נדחפתי לך, ואז... היית כזה קרוב! אבל זה לא פייר, גנב מגנב פתור, אז למה לא הצלחתי לגנוב? אז אם זה פתור, אז מה? צריך להתאמץ בשביל הפתור הזה, זה לא פייר, מה יש לך מתי לעשות? וואי, יאללה כפיר. זה בסנטר, זה לא בסנטר. לא נכון. הייתי בטוח שזה בסנטר. וואו, אני פשוט נוב. זה היה לגמרי אשמתי, אני מודה, וואו. נכון. אני שמתי בוסט אבל שכחתי לקפוץ. זה כיף. רואים אותי פשוט נוסע. פיר, זה רגע שלך. לא, אבל זה הגיע שם, מה אני יכול לעשות? וואו. אבל זה עוד לא הגיע שם, מה אני יכול לעשות? אני לא רוצה שתתקן. זה. או הנה, או תודה רבה. הגיע הזמן. יאללה, אתה יוצא, אני נשאר, אחד חוטף שלי מתרבץ, אז אני רוצה לו. אוי גאס! שנינו היינו באותו קו מחסום. אפשר תעיף את זה, אין לך בוס. תעיף את זה פשוט. תפילי את זה. יא זבל! יש! ב-0-0, אחי! 0-0!
גול של 0-0. גול של 0. תסתום את הפה. וואו. פוליס האט. טוב, אז רבה, אני מקווה מאוד שנהניתם ככה מסרטון קטן לכבוד ה-DLC הזה, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה. דים לירון for the win.